אז שלום לכם יוטיוב, מה קורה חבר'ה? סיים, אנחנו בפרק של מקס פיין 2. אז היום אנחנו נשחק. ברור שאנחנו נשחק. אני אראה לכם איך לפתוח פה דברים, מה הסברים על המשחק, מה כל המטרה פה בכללי, בכל שלב, וזה. אז יאללה, בואו נתחיל. אז על ההתחלה בשלב הזה אתם מקבלים רק את שתי הדברים האלה: לתת מכה עם האקדח בכף ואת האקדח עצמו. את האקדח עצמו יש לכם שתי מחסניות, לא יודע, בכללי. נכון, שמה אתם חייבים להגיע לקומה האחרונה. המטרה שלכם היא להגיע לשם ולברר למה יש פה את המכוניות האלה, המוזרות דווקא, וגם בתוספת לגלות למה היו שם צעקות ויריות גם. אז יאללה, בואו נתחיל את זה. אז בכללי פעם ראשונה שאני גיליתי שבאוטו הזה אפשר לקחת אקדח, אז עכשיו ראיתם. אז אתם באים מפה מסביב. אז ככה, בואו נסביר לכם מאוד בקצרה. בצד ימין למטה אתם רואים בכחול את מה שאתם יכולים לתת בקו. אתם יכולים לתת מכה. יהיה לכם מזרימונים, בקבוקים עם דלק, המתפוצצים האלה, ועושים אש וזה. וגם יש שם מחסניות, כפי שאתם כבר הבנתם עם ה-16 פלוס 39 יהיה גם עוד כאלה. בצד שמאל למטה זה הבן אדם. הבן אדם זה כמה חיים יש לבן אדם שלכם. לידו השעון חול הזה, אני לא יודע מה הוא עושה עוד, זה משהו כזה, הוא עוצר יותר את הזמן נראה לי. זה הסימן של התרופות. בצד זה בכללי, זה התרופות, כמה אתם יכולים להשתמש תרופות, כמה אתם מצאתם, כמה אתם יכולים להשתמש. אז עכשיו בואו אני אסביר לכם, כאילו עכשיו אתם תראו הכל. אתם רוצים אני אתן לכם את הלינק ההורדה, ליתר דיוק ההתקנה, אם ככה אומרים את האמת, כי אני קצת מבולבל בזמן האחרון. אולי אני אביא לכם באנגלית, כי עדיין אתם רגילים יותר לאנגלית ועברית, אם אני מבין את זה. מי שיודע רוסית, שאני אתן לו את הלינק למטה, תרשום לי רק בתגובות מי רוצה. בסדר, הבן אדם הזה עכשיו יפתח לי את הדלת, אתם תיכנסו, הוא יוצא עליכם את האקדח וזה. ולמה אתם שואלים למה אני לא הורג אותו עכשיו? כי בשביל שהוא יפתח לי ובשביל שיהיה יותר אקשן. וגם יהיה שם מישהו מאחורה. הריגה בשתי יריות. הקפיצות עושים אותם, מה שאתם רוצים לעשות לצד, אתם לוחצים שיפט וקופצים והליכה לצד, ואז אתם עושים את הקפיצות. אם אתם רוצים לעשות קפיצות כאלה בלי, אתם פשוט לוחצים על מקש רווח ולצד, ואתם קופצים ככה. אתם תעשו את זה גם אחורה, אבל קדימה אי אפשר, רק אם אתם בלי אקדח. זה כל האפשרות שאני לא יודע איך עושים אותה. אוקיי, בואו נמשיך. אתם ממשיכים לפה. הנה, רואים? נהיה לי אדום קצת בבובה הזאת בצד של הבן אדם שלי. זה אומר שאני פצוע קצת בכללי בגוף איפשהו. אז אוקיי, אתם יכולים לפתוח פה ארוניות ב-E, רואים? ולפעמים יש גם אפשר למצוא דברים נחמדים בארוניות. אין לי כוח לשמוע את הדיבורים שלהם. אוקיי, הרגנו אותם. אתם ממשיכים לדלת הזאתי, רואים? יושב תפתח. פה עכשיו למטה אתם יכולים לעשות את המהלך ככה. פאק, לאן זה נעלם? רגע. אוקיי, הנה פה יש את המחדלק הזה. אם אתם שומעים את ההתקשרות, אז
אל דאגה, זה סתם חבר שלי מתקשר. עוד מעט הוא ינתק. אל דאגה, אני נשאר איתכם. הנה, תפתחו גם פה את הארוניות, אתם תמצאו פה כל מיני דברים מעניינים, אבל אתם רוצים תקשיבו למדע, זה לא כיף לשמוע את זה. אוקיי, אם אתם רואים את זה, נעזבו את זה. חבר שלי מתקשר, וזה עוד מעט הוא ינתק, אני מקווה. אוקיי, אז אתם יכולים גם פה יש תרופה, אם אני זוכר טוב, כן. פה יש מחסניות. הנה, עכשיו כל המטרה שלכם אחר כך מפה. עכשיו להרוג את שניהם. אחר כך אתם חייבים לצאת החוצה. וכל השאר וזה. יופי. אתם יכולים גם לקחת פה שטגן. יש פה מחסניית תרופות. הנה הוא ניתק. אתם פשוט יכולים פה לעשות את המהלכים הרגילים והקלים האלה של הקפיצות. עוד מעט תופיע פה עוד דמות שתאמינו לי שמקס פיין ממש מאוהב בה, אבל מאוד מאוהב. למרות שהשחקן שלכם הוא שוטר, כפי שאתם רואים על החזה שלו יש את הסימן. הוא לא רק שוטר אלא הוא גם בן אדם רגיל מאוהב, שהרגו את משפחתו, את הילדה הקטנה שלו באחד ואת אשתו. לא פלא. ואז הוא יצטרף וזה. כן, נחזור אל הקטע הריאלי של הפרק. אוקיי, אתם פותחים פה את הארוניות, לוקחים פה את כל הדברים, אתם מקבלים שטגן. הנה, קיבלתי כבר כמה נשקים. הנה, את זה אני אראה לכם רק עד לקטע הזה שאתם פוגשים עוד דמות. הנה. הנה. קוראים לה מונה סאקס. זה נשמע כמו המילה הגסה הזאת שכולם מכירים אותה, אבל לא, זה עם ה-א ולא עם ה-א. אז הנה אתם מעלים את המעלית. ניקח את שתי אקדחים הכי טובים. אתם יורדים במעלית, מחכים כמה דקות. יוקד לי אתם יוצאים, ועכשיו פה אחד עם שטגן. אתם הורגים. עכשיו יהיו פה, הנה עוד אחד. עכשיו הנה עוד כמה. יופי. אתם לוקחים להם את הנשקים אם אתם רוצים. אוי לא, אוי לא. אתם באים קופצים, הורגים אותו לעזאזל. וכבר פה נגמרת לכם המשימה. תסתכלו את הסרטון. אתה כזה יורה עליהם, טה-טה-טה, שיעמום בכללי הסרטון. אתם רוצים תראו אותו. הנה. זאתי הבלשית. אני לא ממש יודע לקרוא את השמות שלהם ברוסית. רגע, אני אגיד לכם. אוי, שכחתי מה השם שלה. אולי בפרק הבא אני אגיד לכם. קיצר, ככה זה ממשיך. הוא מאוהב, הוא לא מספר להם שהוא ראה אותה במקום הזה. עכשיו אנחנו בחלק הראשון ומשימה 2. הוא נוסע ברכב, מגיע למקום הזה איפה שהוא עכשיו יציל את הבן אדם, שאתם בסוף תהרגו אותו. קיצר, אני חייב, אני אשמור פה את המשחק. קיצר, פה אני כבר מפסיק את הפרק, אז נתראה בפרק הבא. אז להתראות.